מי שנמצא פה, תודה, תודה לכולם. חברים! כמה אתם יפים, הלב שלי דופק. אם הייתם רואים אתכם מפה, שלכל השמאלנים ייצאו העיניים מכמה שאתם יפים! העיניים! חבר'ה, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אני צריכה להתחיל בוידוי. חטאתי, עוויתי, פשעתי. אתם יודעים למה? למה? כי בירכתי, העזתי לברך את ראש הממשלה ליום הולדתו ה-70, אז אני פושעת! אני חנפנית! אני לקקנית! אני לא אגיד, אבל תנו לי להגיד לכם. תנו לי להגיד לכם, חברים, אם אני חנפנית כי בירכתי את ראש הממשלה שהקדיש את חייו למען עם ישראל, מנהיג דגול שלא קם פה עוד אחד כזה, אז אני חנפנית גאה! גאה! בימים האחרונים התקשורת חשבה שהיא מעלה איזה קורבן למזבח, חשבה שהיא תגיד מאי גולן עמדה ככה מול ראש הממשלה שהוא יושב ויש לו צלחת אוכל והוא היה נבוך כשהיא אמרה לו מזל טוב. אז תנו לי להגיד לכם משהו, ראש הממשלה הרגיש, המכיל, הדואג, הסתכל עליי שם בעיניים מלאות וריגש אותי, בגלל זה אמרתי את מה שאמרתי. רק בגלל זה. אתם יודעים, אני... תודה, אך אם הייתם רואים את עצמכם. רוצה לספר לכם משהו. מעל עשור אני פועלת עם לא מעט פעילים, יושב פה אחד, עובד חוגי. פעיל שנים אצלנו בשכונות דרום תל אביב, מי שהתחיל את המאבק, ואני פעילה איתם מעל 10 שנים. נולדתי, גדלתי והתחנכתי בתחנה המרכזית הישנה. אני אמנם תל אביבית, אבל לא תל אביבית מצויה. אותי בבית הספר חינכו לשנוא את הימין. אותי חינכו לשנוא כל מנהיג של הליכוד. אותי בצפון תל אביב חינכו שלאהוב את הימין זה להיות בור ועם הארץ. זה להיות טיפש. אז נחשו מה? קמתי מן האפר של השמאל התל אביבי, ולמרות שאני דרום תל אביבית אמרתי לא לא לא, אני אהיה חלק גאה מהימין, אני אקום ואגיד שאני גאה בראש הממשלה שלי. וכשעמדתי השבוע עם ראש הממשלה ואמרתי לו שבתור נציגת הצעירים אני מודאגת, אני מודאגת כי צעירים רבים פונים אליי ואומרים לי שהם לא יודעים מה יהיה כשאחמד טיבי יושב בממשלה, שניסנקורן ייתן לנו פה כלכלת ועדים, כשאדון בני גנץ ינהל את מדיניות החוץ. הם אמרו שאני אומרת שצעירים יורדים מהארץ, הם רצו שאני אתן שמות, הם רק לא יודעים שמאז מפגן השנאה הזה של כל השמאלנים ההזויים בטוויטר שחושבים שהם מפחידים אותי, קיבלתי לא מאות, קיבלתי אלפי תגובות של אנשים שאומרים רק ראש הממשלה יכול להנהיג היום את המדינה, רק הוא ישמור עלינו ועל העתיד של הילדים שלנו. אני רוצה להגיד לכם חברים, 10 שנים של פעילות קשה וסיזיפית אל מול ארגוני השמאל הקיצוני, אל מול עמותות השמאל שממומנות במיליונים, אל מול מערכת משפט ששופטת רק את מי שהיא רוצה ומנסה לנהל ולעשות מחטף לדמוקרטיה הישראלית. 10 שנים שאני רואה במאבק שלי אל מול המסתננים הבלתי חוקיים שיש מולנו מערכת שמלאת שנאת חינם. ולמה? למה היא מלאה צינת חינם? לכל מה שיהודי, לכל מה שהוא ציוני, לכל מה שהוא פטריוטי. ואותה מערכת משפט שפעלה נגדי במאבק אל מול ההסתננות הבלתי חוקית, זו אותה פרקליטות מושחתת שיוצאת היום נגד ראש הממשלה.
חברים, יש הרבה נואמים, אני לא רוצה להאריך. אתם מדהימים. אני רוצה להגיד לכם משהו.